האם את מוכנה להסביר? אני מבקשת רצינות בשיעור. איך אומרים איזה החגורות האלה שלה? לא, מה זה רצועות תמיכה? מה זה זה? זה החתיכות האלו שמחזיקות אותם. זה שלייקס. רצועות תמיכה למכנס. יש בעברית מילה? לא, זה שלייקס נקרא. לא, בעברית. לא, לא מכירה. יש גם תמיכה לזה? יש גם תמיכה לאלה? לזה? יש כאלה ש... שמו לך שם, אם לא זוכר, אתה לא זוכר. שלא יפרקו לי, לא ספרו לכל הכיוונים. את צריכה לראות.